אני אביה של דארין טאטור, אשר נרדפת מזה כבר שנתיים על שיר מחאה שפרסמה באינטרנט נגד הרוצחים של מוחמד אבו ח'דיר ומשפחת דוואבשי. מבקש להודות בשמה של דארין ובשם המשפחה למארגני הערב הזה, לשחקנים שבאו להקריא את הפרוטוקולים, למשוררים שבאו להקריא את השירים, לתאמר נפאר, לקהל שבא לראות סולידריות, למי שחתם על העצומות, למי שארגנו את האירוע, תמיכה בעולם, לכתבי המאמרים באינטרנט, למרות העולם, העוול הגדול שנעשה לדארין, ברצוני להוסיף שאנחנו יכולים לחיות יחד בשלום, שוויון, כבוד וחירות. אבל לצערי הרב, ראש הממשלה והשרים מנצלים כל במה להסית ולהבעיר לא רק נגד הערבים, אלא נגד כל מי שחושב אחרת ממנו. כל מי שלא רוצה לחיות בעולם של כיבוש וגזענות. אני מקווה שכולנו ביחד נוכל לעמוד מול ההסתה למען חיים של שלום ושלווה. ותודה לכם.